ויהי ביום השמיני, יום השמיני למילואים, היום השמיני שבו למעשה משה ואהרון עובדים ביחד ומנסים להשכין את השכינה פה בעולם הזה, במשכן שנבנה על ידי בני ישראל, מעשה ידיהם של בני ישראל. בשלב מסוים משה רבינו אומר לאהרון, קרב אל המזבח ועשה את עולתך ואת עולת העם וכפר בעדך ובעד העם. והתורה מספרת לנו שאהרון עושה בדיוק כאשר ציווה אותו משה, כאשר ציווה השם את משה. הוא לוקח את העולה, הוא לוקח את החטאת, הוא לוקח את השלמים ומקטיר את החלבים ואת האימורים, שם אותם על גבי המזבח. ואז התורה אומרת את המילים האלה, וישא אהרון את ידיו ויברכם, וירד מעשות העולה והחטאת והשלמים. ואז ויצאו משה ואהרון אל אוהל מועד, ואז הם מברכים את העם, ויירא כבוד השם אל העם, ואז התרחש למעשה האירוע שהחזיר את מתן תורה עוד הפעם, השראת השכינה פה בעולם הזה, ותצא אש מלפני השם, ותאכל מעל המזבח את העולה ואת החלבים, ויר כל העם וירונו ויפלו על פניהם. אז מעניין, רגע לפני משה רבינו ואהרון מברכים את העם, אבל רגע לפני שמשה ואהרון מברכים את העם, התורה מציינת ברכה מיוחדת שעושה אהרון. וישא אהרון את ידיו ויברכם. אומר לנו רשי, מה זה וישא אהרון את ידיו ויברכם? אז רשי מצטט את המילה ויברכם, והוא מפרש, ברכת כהנים יברכך יאר יישא. אלה המילים של רשי. המקור לפירוש הזה של רשי, רוב מפרשי רשי טוענים שזה המקור, ממדרש בתורת כהנים בספרה. שם כתוב, זה מופיע גם בגמרא במסכת מגילה, ובעוד כמה וכמה מסכתות, שוישא אהרון את ידיו ויברכם, הכוונה היא שהוא נשא את כפיו, שמזה לומדים כמה וכמה דינים של נשיאות כפיים, כמה וכמה הלכות שקשורות לדיני ברכת כהנים. השאלה שנשאלת היא, ברכת כהנים, זו השאלה ששואל הרמב"ן, ברכת כהנים מופיעה רק לראשונה בפרשת נשא, בספר במדבר. אנחנו עכשיו נמצאים רק בתחילת ספר ויקרא. אז בפשוטו של מקרא, רש"י, שהוא מפרש את הפשט, איך הוא יכול להסביר על פי הפשט שהכוונה ויישא אהרון את ידיו ויברכם, זה לברכת כהנים, בעוד שהציווי עדיין לא נאמר ולא נכתב בתורה. הרמב"ן בעצמו מנסה לתרץ ולומר, שהפרשה של ברכת כהנים באמת נאמרה הרבה לפני שהיא נכתבה, ופשוט היא נכתבה במקום הלא נכון, על דרך אין מוקדם ומאוחר בתורה. כמו שאנחנו רואים בפרשת נשא עצמה, שהתורה מיד כותבת מיד אחרי ברכת כהנים, ויהי ביום קלות משה להקים את המשכן, ואז מופיעים הרשימה הארוכה של קורבנות הנשיאים, שזה בכלל לא במקום, המקום הוא בסוף פרשת סוף ספר שמות, תחילת ספר ויקרא, והתורה שוב חוזרת וכותבת את זה בספר במדבר בפרשת נשא, כי אין מוקדם ומאוחר בתורה. אז הרמב"ן רוצה לומר שאותו דבר גם כאן, ברכת כהנים נאמרה הרבה לפני, וכעת אהרון משתמש בציווי הזה, במצווה הזו של ברכת כהנים, בפועל בתורה היא נכתבה מאוחר יותר. הבעיה היא, הפירוש הזה הוא יכול להיות טוב לפי המדרש, אבל רש"י, שהוא בפשט, אם רשי ככה סבור, רשי היה צריך להבהיר את זה באיזשהו מקום. הרבה פעמים רשי מופיע, אצל רשי עצמו בכמה וכמה מקומות מופיע הכלל המפורסם, אין מוקדם ומאוחר בתורה, ולפי זה רשי מסביר מאורעות מסוימים שהראו, פסוקים מסוימים שהופיעו, סדר מסוים. כאן רשי לא כותב את המילים אין מוקדם ומאוחר בתורה. אלא מה? כנראה נאמר שלפי דעת רשי פרשת ברכת כהנים לא נאמרה עד מקום כתיבתה, שזה בפרשת נשא מאוחר יותר. אז כנראה וישא אהרון את ידיו ויברכם, כנראה ברך אותם ברכה אחרת. ברכה שאהרון ברך את בני ישראל, יש עוד ברכות חוץ מברכת כהנים. שלמה המלך כשהוא ברך את ישראל בעת חנוכת המקדש, בית המקדש הראשון, אז הוא נשא איזושהי ברכה, לא נשא את ברכת כהנים.
למה רשי כותב לנו כאן, רשי כותב ללומד, וישא אהרון את אבה יברכם ברכת כהנים? יש כאלה מפרשים שהם טוענים שההכרחיות להסביר שויברכם פירושו ברכת כהנים, כי כאן כתוב וישא אהרון את ידיו ויברכם, בלי ההשתתפות של משה רבינו. והרי פסוק לאחר מכן מיד כתוב ויבוא משה ואהרון אלו אל מועד וייצאו ויברכו את העם. אז מזה מובן שזה שהפסוק כאן כותב וישא אהרון את ידיו ויברכם, זו ברכה ששייכת רק לאהרון, ולכן רש"י מסביר שזה ברכת כהנים. והרי ולפי המפרשים יש כאן אפילו מעין עניין חשוב שזה יהיה דווקא ביום הזה, כי מאחר שביום הזה היה החינוך של אהרון לעבודה, למעשה זה היום שישלים את אהרון, ימי המילואים, זה שמילאו את ידיו לכהן, להפוך להיות לכהן גדול, אז בין שאר העבודות הוא גם התחנך והפך להיות עשה את הסטאז' הנכון בברכת כהנים, שהיא סוג של עבודה, עבודת המקדש. אבל למרות שבאמת הברכה הזו כנראה באמת קשורה לאהרון, שהרי באמת ככה באמת הפסוק אומר וישא אהרון את ידיו, אבל קשה עדיין לומר שזה ברכת כהנים. בנוסף לכל הקושיות שהקשנו לעיל, שהציווי על ברכת כהנים נאמר לראשונה בפרשת נשא, בנוסף לזה אפשר לשאול עוד כמה וכמה שאלות. דבר ראשון, אם מדובר על חינוך לנשיאות כפיים, אז היה צריך להיות על זה איזשהו ציווי, ולא, התורה לא חוסכת בימי המילואים ובתיאור של ימי המילואים. וגם מה שקרה, ובפרט מה שקרה ביום השמיני, התורה כותבת במפורש, משה רבינו אומר לאהרון תעשה את זה ותעשה את זה, והתורה מדגישה כאשר ציווה משה את אהרון, כאשר ציווה אותו משה, כאשר ציווה השם את משה. למה אין שום ציווי שאהרון צריך כה תברכו את בני ישראל בעת העבודה, ברכת כהנים? לא מופיע את זה. זה דבר ראשון. ודבר שני, נשיאות כפיים לא שייכת דווקא לאהרון, היא שייכת לכל כהן וכהן. אז למה לא השתתפו בני אהרון בברכת הכהנים? למה שזה לא יהיה ברכת כהנים משותפת של כל הכהנים שנמצאים? כמו בשאר העבודות שהם השתתפו במהלך יום השמיני. כתוב במפורש שהם הביאו לו את החלבים ואהרון בפועל הקטיר אותם על גבי המזבח. הם היה להם השתתפות מאוד מאוד מלאה בעבודה של בית המקדש ביום השמיני. גם ברכת כהנים הם יכולים להשתתף. ודבר נוסף, הרי משה רבינו לא מברך כאן את ברכת כהנים, ואנחנו יודעים שמשה רבינו היה לו גדר, היה לו ההגדרה שלו על פי תורה היה שהוא היה כהן. רש"י אומר, הושבו כולם לכהונה, כלומר גם משה גם אהרון ביום השמיני כולם הפכו להיות, היו לכהנים בצורה שווה. אז נכון באמת משה רבינו לא צריך לעשות סטאז' לנשיאות כפיים כי הוא לא ממשיך להיות כהן, אבל בכל זאת יש נשיאות כפיים באותו יום, לפי המפרשים שטוענים שזה באמת היה ברכת כהנים, והברכה הזו הייתה שייכת לאהרון בתור כהן, גם משה רבינו היה צריך לכאורה להשתתף. משה רבינו עשה את כל עבודות היום, יום השמיני למילואים. לא רק אהרון עשה את כל העבודות, אהרון עשה עבודות מסוימות אחרי זה שמשה רבינו אמר לו, אז משה בוודאי היה יכול להשתתף בברכת כהנים. ומזה שהתורה מדגישה שזה משהו ששייך לאהרון דווקא, כנראה שזה לא בדיוק ברכת כהנים, אבל רש"י כותב שזה כן. אז זה צריך להבין את זה. אחרי המילים שרש"י אומר ברכת כהנים, רש"י מספר לנו מהי ברכת כהנים. יברכך, יאר ויישא. השאלה שנשאלת היא, הרי כל ילד יודע מהי ברכת כהנים? כל ילד יודע שברכת כהנים היא יברכך, יאר ויישא. למה רש"י צריך ללמד אותנו את זה? אולי בגלל שהילד עדיין לא למד את זה בחומש? טוב, אז שרש"י יכתוב יברכך וגומר, ואז הוא כבר, הילד יבין שיש פסוק כזה, והוא יחפש את הפסוק וימצא אותו, יברכך השם וישמרך עם כל ברכת הכהנים. למה רש"י מפרט את שלושת הברכות, יברכך, יאר ויישא? אז יש כאלה מפרשים שאומרים הסבר מאוד יפה. הם אומרים ששלושת הברכות, שלושת הלשונות, יברכך, יאר ויישא, הם מקבילים לשלושת הקורבנות שמוזכרים כאן בפסוק, וירד מעשות העולה, החטאת והעולה והשלמים, שאהרון סיים ועשה למעשה את העבודות האלה בצורה מושלמת. אז יברכך זה מקביל לחטאת,
יער זה מקביל לעולה, וישא זה מקביל לשלמים. ולמה? יברך לך, כתוב, יברך השם וישמרך, ישמור אותך מהחטא, חטאת. אחרי זה עולה, יער השם פניו אליך, יער זה כנגד קורבן עולה. עולה בדרך כלל היה מופיע על המחשבה הלא טובה. לטפל, לחפר על המחשבות הלא טובות. מחשבות לא טובות זה קשור אל אין השכל, השכל זה חטא שקשור לרמת השכל שמאיר לבן אדם, לכן זה יער, יער שייך אל השכל, עיני השכל. וישא השם פניו אליך וישם לך שלום, זה השלמים שהם מביאים שלום, קורבן השלמים הוא עושה שלום בין המזבח לבין הכהנים לבין הבעלים. נו, זה רמז מאוד יפה, אבל באמת, גם אם אנחנו באמת יכולים ללמוד מזה שמדובר כאן לא בברכה כמו שבירך שלמה המלך בעת חנוכת המקדש, אלא כנראה אולי מדובר באמת, רש"י אומר, בברכת כהנים. ובכל זאת, למה רש"י לא כותב את זה? למה רש"י לא כותב את הרמז הזה? ובמקום לכתוב את הרמז, רש"י כותב, יברכך יער וישא, שזה דבר שלכאורה כל ילד יודע שזוהי ברכת כהנים. למה, מה רש"י באמת מתכוון בדיוק לשונו, במתק לשונו, ברכת כהנים, יברכך יער וישא. אחר מכן רש"י מצטט את המילה וירד מעשות העולה והחטאת, אז רש"י מצטט את המילה וירד, והוא אומר וירד מעל המזבח, זה המילים של רש"י, אז גם כאן צריך להבין, וכי זה לא ברור מאליו שהתורה בעצמה כותבת. רש"י לא צריך לפרש לנו שום דבר. וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים. הוא סיים לעשות את החטאת והוא ירד. ברור שהוא ירד מהמזבח. איפה עושים את החטאת ואת העולה ואת השלמים? ברור שזה מעל המזבח. למה רש"י צריך לכתוב לנו? וירד מעל המזבח. מה לא מובן לבד מהפסוק שהוא ירד מהמזבח? אז יש כאלה מפרשים שרוצים לומר שרש"י רוצה להסביר שלא יתבלבלו לחשוב שוירד היה אחרי שהיה ויברכם. כי אז באמת היה קשה, למה היה צריכים לספר לנו שאהרון ירד? מה, ברור שכשהוא סיים את העבודה הוא לא נשאר על גבי המזבח לעולם. אחרי שהוא סיים את העבודה ברור שהוא ירד. אלא זה כוונת הפסוק. וירד מעל המזבח, שם הוא הקריב את הקורבנות. הוא עלה להקריב את העולה ואת החטאת ואת השלמים. והוא הקריב את זה, וההקרבה של הקורבנות האלה הייתה לפני ברכת הכהנים, ואז הוא בירך אותם. ומתי הוא בירך אותם? כאשר הוא ירד. כאילו הפסוק כתוב מהסוף להתחלה. וישא אהרון את ידיו ויברכם, ומתי היה ויברכם? כאשר וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים. הוא קודם כל סיים עם החטאת, הוא ירד, וירד מעל, ואז רש"י אומר, וירד מעל המזבח. ירד מהמזבח, ואז הוא בירך את ברכת כהנים. טוב, הפירוש הזה הוא פירוש טוב, והוא מתאים גם כן למה שכתוב במדרש. המדרש טוען שזה פסוק מסורס, ובאמת הפסוק היה צריך להיכתב בסדר אחר, ככה כתוב במדרש, במדרש בתורת כהנים. אבל לכאורה העניין הזה של מקרא מסורס, שהפסוק לא נכתב כסדרו, אלא נכתב מהסוף להתחלה, מופיע בכמה וכמה מקומות, וכשזה מופיע, למרות שזה די דחוק, אבל כשזה מופיע רש"י משתמש עם זה, ורש"י מציין את זה. שזה, הרי זה מקרא מסורס. ומזה שרש"י לא כתב את זה, אז סימן שכנראה הוא סבור שהפסוק נכתב כסדרו. כלומר, וישא אהרון את ידיו ויברכם, פירושו ויברכם. דבר ראשון הוא בירך אותם. ואז וירד מעשות החטאת. אז למה רש"י אומר וירד מעל המזבח? ושנית, במילים האלה, וירד מעל המזבח, אנחנו לא רואים שום רמז לשום דבר, רק מספרים לנו פשוט את הלוקיישן, את המיקום. וירד, מאיפה הוא ירד? הוא ירד מעל המזבח. לכאורה העניין הזה הוא מובן מאליו, אין צורך להגיד לנו שהירידה הייתה מעל גבי המזבח. וגם מאוד מאוד קשה, הברכה הרי היא לא קשורה לעבודת המזבח. גם אם נגיד שזה מה שרש"י רוצה להסביר לנו, הברכה היא לא קשורה לעבודת המזבח. גם אם לא היו כתובים המילים וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים, אז היינו מבינים שוישא אהרון את ידיו ויברכם, זה היה אחרי שהוא סיים כבר את העבודה. העבודה הסתיימה, וזה ברור מאליו, וישא אהרון את ידיו ויברכם.
למה רשי כאן צריך להדגיש לנו, וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים, וירד מעל המזבח, שהירידה הזו הייתה דווקא מעל המזבח. מסתבר שיש כאן איזשהו חוט השני בכל הפירוש רשי הזה. נקודת הדברים היא כזו. כשרשי אומר ויברכם, רשי אומר ברכת כהנים, הוא לא רוצה לומר שזה למצוות ברכת כהנים, לציווי האלוקי. ציווי האלוקי נאמר רק מאוחר יותר, נכתב מאוחר יותר. כאן מדובר לברכת כהנים כפשוטה. פשוט מאוד, אהרון בעת שהוא קיבל רצון חזק לברך את ישראל, אז בסיום העבודה שלו, בעת שהוא מסיים את העבודה, בחר אהרון לברך את עם ישראל, מרוב התרגשות, בחר אהרון לברך את עם ישראל, ובאיזו ברכה הוא בירך אותם? הוא בירך אותם בברכת כהנים, כי התוכן של ברכת כהנים, זה בעצם היה התוכן של מה שהוא, היה לו רצון, תשוקה חזקה מאוד, לברך את ישראל. כלומר, לאהרון היה איזושהי תשוקה, ואת התשוקה הזאת הוא מבטא בברכת כהנים דווקא. טוב, תכף נבין מדוע רשי צריך לפרט לנו שזה היה ברכת כהנים ושזה היה יברכך יאר וישא. אבל דבר ראשון, אם אנחנו נתבנן בהמשך נראה ששלושת המילים הללו, יברכך יאר וישא, הם מה שהלך בראש, מה שהיה בתשוקה הפנימית של אהרון לברך את ישראל. מה באמת אהרון? מה היו הרגעים, מה היו המחשבות שהציפו את אהרון בעת שהוא סיים את עבודת החטאת והעולה והשלמים, כל מה שמשה רבינו ציווה אותו, קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך וחפר בעדך ובאדם. מה הלך לו בראש? אז נקודת הדברים היא מאוד מאוד פשוטה. התכלית של כל המשכן ושל כל בניית המזבח ושל כל העבודה, כל שבעת ימי המילואים, שמונת ימי המילואים, מה התכלית של הכל? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. התכלית היא שהקדוש ברוך הוא בסופו של יום ישרה בבית המקדש. לא מספיק סתם שעושים כאן עבודה, עבודת היום הרגילה של השמיני למילואים. היה היום הראשון למילואים, היה יום השני, שזה יום השמיני למילואים והעבודה הזאת מסתיימת. לא. ביום השמיני למילואים היה צורך מאוד חזק עכשיו לבצע את הציווי האלוקי ושכנתי בתוכם. איך משה רבינו אומר? זה הדבר אשר ציווה השם תעשו ויירה עליכם כבוד השם, שהכוונה היא, וזה הדבר אשר תעשו, הקורבנות וכל העבודה שאהרון יעשה, שבאמצעות העבודה הזו, באמצעות הקורבנות שהוא יקריב, אזי השכינה תשרה וידעו שהמקום בחר, רשי אומר, ותידעו שהמקום בחר באהרון. אז לכן מובן שבסיום העבודה שלו, הוא מברך את ישראל. אגב, בסיום מלאכת המשכן, אנחנו מוצאים בפרשת פקודי, שמשה רבינו ברך אותם. רשי אומר, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. הרי המעשה, באמצעות ועשו לי מקדש, מעשה ידיכם, יהיה ושכנתי בתוכם. אז משה רבינו אומר, יהי רצון, הלוואי ובאמת, תשרה שכינה במעשה ידיכם. אז מכיוון שהעבודת אהרון ביום השמיני, היא העבודה שהולכת לעשות את זה בפועל, היא הולכת לממש את אותו ציווי אלוקי ושכנתי בתוכם, אז כעת, בעת שהוא מסיים את העבודה וזה לא קורה, אז הוא מברך את עם ישראל. והוא משתמש בברכה, וכמו שתכף נבין, מדוע דווקא הוא משתמש בברכה מבין כל הברכות שישנם, וישנם ברכות נוספות, כמו שיצחק ברך את יעקב, יש עוד ברכות. יש ברכות שברכו את רבקה, יש ברכות שברך יעקב את בניו. מדוע דווקא הוא משתמש כאן בברכת כהנים? אבל אולי לפני, שאלה נוספת. מיד אחרי שאהרון בירך את עם ישראל, כתוב מיד שמשה רבינו בירך את עם ישראל. ביום השמיני, משה ואהרון, וייצאו ויברכו את העם, ורשי אומר, מה הם אמרו? אמרו, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. אז לכאורה, אם הברכה של אהרון הייתה כדי להביא את השראת השכינה, כמו שתכף נבין איך זה בא לידי ביטוי בברכה הזו, אבל בכל אופן, אם זה היה המטרה של ברכת אהרון, אז אם ככה, בשביל מה צריך את ברכת משה? או בשביל מה צריך את ברכת משה ואהרון בפעם הנוספת? מה הצורך שיש בזה? אלא האמת היא שזאת לא שאלה. כי זה שני עניינים שונים. יש את ברכת אהרון שהיא קשורה לעבודה האישית שלו.
מה שהוא עשה ביום הזה. שהעבודה שלו היא אמורה לפעול את פעולתה, ולכן לברכה הזו לא מתאים לומר יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, ידיכם של בני ישראל. אהרון מדבר על עצמו, ותכף נבין, לכן הוא מברך את ברכת כהנים, יברכך ויער וישא. לאחר מכן, יש את הברכה של משה ואהרון, שזה ברכה, מעין ברכה כללית כזאת, כמו הברכה שהייתה בעת שהיה גמר מלאכת המשכן, שסיימו להכין את המלאכה, אז משה רבינו מברך אותם, אז גם כאן, זה סוג של ברכה כללית, שהשכינה תשרה במעשה ידיכם, בכל החלקים שאתם עשיתם פה במשכן, תשרה שכינה במעשה ידיכם, במלאכה הזו שאתם עשיתם, אז ויהי נועם השם אלוקינו עלינו כל הפעולות שלנו, ותשרה שכינה במעשה ידיכם, זה הברכה הכללית של משה רבינו. אבל ברכת אהרון היא משהו מיוחד. מהי הברכה של אהרון? הברכה של אהרון, אולי לפני, למה אהרון באמת היה צריך לעבוד כל כך קשה דווקא ביום השמיני, ומשה רבינו קורא לו ואומר לו? התשובה היא כי העבודה שלו היא זו שמייצרת את הכפרה על אמת, כפרה על חטא העגל. רש"י כבר הסביר את זה. שהסיבה שהמשכן בכלל נקרא משכן העדות, זה עדות לישראל שאף אחד לא יבוא ויאמר שהקדוש ברוך הוא זהו זה. אחרי חטא העגל הוא זנח חלילה את עם ישראל, הוא התייאש מהם. לא, עדות היא לישראל שהקדוש ברוך הוא ויתר להם על מעשה העגל. המשכן הזה הוא משכן העדות. הוא נותן עדות גמורה שהקדוש ברוך הוא מחפר על בני ישראל. בעת השראת השכינה כמובן, כשיש את השראת השכינה. ומכאן ואילך. אז כאשר ראו בני ישראל שאחרי שעברו כל שבעת ימי המילואים ועדיין לא שרתה השכינה, אז הם באו למשה רבינו ואמרו, כל התורך שתרחנו שתשרה שכינה בינינו ונדע לנו שנתכפר לנו על אבון העגל, לא קרה. ועד אהרון, משה רבינו אומר לאהרון, קרא אל המזבח ועשה את עבודתך, עבודתך הפרטית שלך. והקורבן הראשון היה עגל בן בקר. עגל הכוונה היא לכפר למעשה העגל. וזה הפעולות של אהרון, הם היו הפעולות שמכיוון שהוא קשור בקשר מאוד חזק אל מעשה העגל, ושכינה תשרה באמצעות זה שהמעשה העגל יתכפר בצורה מלאה, אמר אהרון בסיום העבודה, פונה לעם, והוא פונה ונושא את ידיו, הוא אומר, יברכך, יער ויישא. הוא אומר כמובן את כל הברכה. אבל מה הוא אומר? אז רש"י אומר, יברכך, יער ויישא, במילים האלה של ברכת כהנים למעשה, מקופל כאן כל המחשבות שהיו לאהרון בברכה שלו. דבר ראשון, יברכך. דעו לכם בני ישראל, הקדוש ברוך הוא יברך אתכם. זה לא ברכה ממני, כי אז יבוא אחד ויבוא ויאמר, אהרון הרי היה קשור אל חטא העגל, הוא יביא לנו ברכה על השכינה שתשרה באמצעות כפרה על חטא העגל. אהרון אומר, לא, הקדוש ברוך הוא יברך אתכם. ומה תהיה הברכה? אל דאגה, זה לא קשור אליי. אני עושה את הפעולות שלי, אבל יברכך. יברכך השם וישמרך, ואז יער. מה זה יער? יהיה הארת פנים, שתהיה השראת השכינה, שזוהי הארת הפנים שלמעלה, יראה לך פנים שוחקות, רש"י אומר בפרשת נשא, בעת שהוא מפרש את המילה יער, פנים צהובות, פנים שוחקות. זאת אומרת, כדי שתהיה השראת השכינה, יהיה הארת פנים, ואז בני ישראל יוכלו לראות באמת את הארת פנים הזו. וכדי שבאמת ההשראה הזו וההארת פנים הזו באמת יהיה להם קיום, הם יוכלו להתקיים פה במשכן, זה אומר יישא השם פניו אליך, שהקדוש ברוך הוא יהיה נושא אבון ויחפר, כמו שרש"י אומר שוב בפרשת נשא, יכבוש כעסו, נושא אבון, הוא כובש את כעסו ויחפר בצורה מלאה על מעשה העגל, ואז תשרה באמת השכינה. וזה מה שאהרון בירך את עם ישראל, לא בירך אותם כציווי שהשם אמר כה תברכו את בני ישראל, אלא הוא ברך אותם כי זה היה הברכה שעלה לו ברגעים האלה, בעת שהלב שלו הציף אותו ברגשות של ריבונו של עולם, תשרה כבר את שכינתך ותכפר על מעשה העגל בצורה מלאה. עכשיו לפי זה נוכל להבין למה רש"י מאוד הדגיש מיד אחרי בדיבור המתחיל הבא, אז רש"י כותב וירד, אז רש"י כותב וירד מעל המזבח. מה הכוונה של רש"י? הכוונה היא מאוד פשוטה. אחרי שהוא בירך אותם, רק אז הוא ירד מהמזבח. כי באמת, לפי פשוטו של מקרא, כשאהרון בירך את עם ישראל, הוא בירך אותם כשהוא היה על גבי המזבח. זאת אומרת,
בקטע הקודם רשי אומר ויברכם, מה אומר רשי? ברכת כהנים. זאת לא המצווה של ברכת כהנים שהיא נאמרת, בדרך כלל לא נאמרת על גבי המזבח. בדורות, בעת שהכהנים נושאים את כפיהם, אז במקדש היה מדרגות האולם, ועל גביהם היה הכהן עומד, והכהנים עומדים ומברכים את העם, ומה שנקרא הנושאים עולים על הדוכן ומברכים את העם. אז אותו דבר בפשטות גם היה במשכן. זו הייתה ברכת כהנים אחרת, זו הייתה ברכה מיוחדת של אהרון, והברכה הזו הייתה על העבודה שהתבצעה ממש רגע אחר רגע לפני, ואז התורה אומרת, וירד מעשות העולה החטאת והעולה השלמים, אומר לנו רשי, וירד מעל המזבח. מה רשי רוצה לומר? רשי רוצה לומר לנו, שכשאתה לומד בפשטות, וירד מעשות החטאת והעולה, אז יוצא שאהרון סיים את הפעולות שלו, במה הוא סיים? בעשיית החטאת והעולה. אז מסתבר ואומר לנו רשי, לא, אהרון כבר סיים את זה לפני, אבל העבודה לא הסתיימה. מה הוא עשה? הוא עשה עוד דבר אחד. לפני שהוא סיים על אמת את העבודה. אז מה הוא עשה? וישא אהרון את ידיו, ויברכם. ואז, אחרי שויברכם, וירד מעל המזבח, וירד, אומר לנו רשי, וירד מעל המזבח. רק אחרי שהיה ויברכם, אז הוא ירד מעל המזבח. אז כשהפסוק רוצה לומר, וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים, הוא רק רוצה להגיד, למה הוא בכלל היה על גבי המזבח? כמובן, אז הפסוק בא ואומר לנו, הוא היה פשוט לצורך העבודה של החטאת והעולה והשלמים, שמשה רבינו ציווה אותו, ואמר לו מה לעשות ביום, הוא ירד רק אחרי ברכת כהנים, כי זה היה הסיומת האמיתית של העבודה של אהרון. אז לפי כל הרעיון הזה, אפשר להבין עוד רעיון, עוד נקודה, שמהרשי הזה אי אפשר לדעת, בכל אופן בדרך השלילה, אי אפשר לדעת מהו הזמן הנכון שבו הכהנים היו מברכים במקדש ברכת כהנים. האם היא הייתה נאמרת לפני הכתרת האיברים של התמיד, או שזה היה אחריה? מרשי כאן אי אפשר לדעת, כי כאן לא מדובר על ברכת כהנים כמו שהיא בתור מצוות ברכת כהנים. מדובר כאן על עניין מיוחד שהרה ברגעים האלה ביום השמיני, ביום המיוחד הזה, בסיום העבודה המיוחדת שהייתה מיוחדת דווקא ליום השמיני למילואים, ואז אהרון בחר רק בנוסח, מבין הברכות שיש, הוא בחר בנוסח של ברכת כהנים. מצד שני, למרות שהברכה הזאת של אהרון הייתה באמת מיוחדת ליום הזה, הספציפי הזה, יש לברכה הזו השפעה תמידית, כי העבודה הזאת של אהרון היא שהיא הסתיימה בברכה הזו, היא הביאה בסופו של דבר להשראת השכינה, ומאז למעשה השראת השכינה נמצאת בתחתונים לנצח. ומהכוח הזה של ברכת אהרון יש לנו כוח לתמיד, שגם בלילה וגם בחוץ לארץ, בזמנים שבהם אין נשיאות כפיים, או במקומות שאין נשיאות כפיים, בכל אופן לא בכל יום, לפי דעות שונות, נותנים, הברכה הזאת נותנת את הכוח ליהודי להתגבר על חשכת הגלות, עד שסוף סוף נצליח להביא את גילוי השכינה עוד הפעם פה לעולם הזה, שזה יהיה ושכנתי בתוכם בבית המקדש השלישי, במהרה בימינו, אמן ואמן.